אנשים ומחשבים מציגים. אנשים ומחשבים. ברוכים הבאים לפודקאסט אנשים ומחשבים. אני פלי ינמר, יזם ומנהיג אנשים ומחשבים ב-40 השנה האחרונות, לאחר שאשתי דליה פלד הקוסמת ואני הקמנו אותם, ויש לנו בית שהוא משפחה לקבוצה של כ-50 עובדים כאמור ב-40 השנה האחרונות. אני שמח לחנוך כאן סדרה של תוכניות רעיונות העולם ההייטק והיזמות מזווית קצת אחרת הכולל גם צד רוחני והערכת שלי ליום היא שלי רום, אסטרולוגית ויזמית של פרויקטים בתחום האסטרולוגיה בארץ ובעולם. ועל מה נדבר היום? שלי הבמה שלך. אני חושבת שאנחנו הולכים לדבר על הנושא של האם זה נכון לחבר רוח וחומר, זאת אומרת שאנשים שהם הייטקיסטים או סטארטאפיסטים האם הם הם, הם, אם הם רוחניים גם, ולא רק אנשים רציונליים? מה <אח> את אומרת? אני חושבת שזה השילוב המנצח. זאת אומרת שאדם ללא אמונה הם, לא יכול להגיע לשום מקום. זאת אומרת, שבן אדם קם בבוקר ואומר, זה לא יעבוד, זה לא יצליח, זה לא ילך, <אח> חסר לי זה, לא טוב לי זה. <אח> זה אחד שזורק את <אח> הכל לאחרים. זה אחד שאומר אין לי, אין לי, תנו לי, תנו לי, זה לא קרה. 아, זה לא מאפיין את ההייטיק בכלל. זה דורש, דרשן. ששם מתכוונת לאמונה אחרת. אמונה בעצמו, בכוחו להצליח כנגד כל הסיכויים. כך זה בעיניי. זה נכון? לא רק אמונה, זה ממש לראות את, ה... כן. את, את הנולד. Okay. זאת אומרת, אני חושבת שאחד הדברים שאני אומרת לאנשים לעשות, זה האם אתה מצליח לדמיין את, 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 את המוצר שלך, את מה שאתה מתכנן לעשות, את היוזמה שלך. האם mm -hmm. אתה מצליח לראות את זה, לכמת את זה? לכדי אה, אה, ראייה ממש מוחשית, אה, אם הוא מצליח לראות את זה, סימן שזה כבר חצי נושם. <laughs> כן, אז זה אה, שיטת הדמיון המודרך. אה, לא בהכרח זה, כי אני אומרת, האנשים שחיים בעולם הזה לא מודעים לזה, שהכל, אה, מה שנקרא, מכתוב אומרים, כן. כתוב מראש. Mm -hmm. זאת אומרת שאם באת לעולם לעשות משהו מסוים, ואתה, יש לך איזה רעיון מדהים, זה לא רק דמיון מודרך, זה אומר שאתה כבר תכננת את זה קודם, ואם אתה רואה את זה בעיני רוחך, זה אומר שזה יהיה. אני התכוונתי גם מודרך, כטכניקה, את אומרת, כן, בוא כן. תראה את מה שאתה רוצה לעשות, אם אתה לא רואה את זה, תישאר בבית. אם אתה רואה את זה, אפשר להמשיך. יש פשוט, יש אנשים שכשאתה אומר להם דמיון מודרך, ישר הם אומרים, אופ, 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 אופ אני, זה רוח מדי, זה יותר מדי. אני אומרת שהרוחניות היא בעצם רציונלית, mm -hmm. כי אנשים לא באמת מודעים לכך שהרוח... זה תודעה, והתודעה היא שכל, והשכל הוא אה, מאוד מדויק. זאת אומרת... זאת אומרת, אין חלוקה בעולם לחומר ורוח לדעתך? יש חלוקה, אבל היא צריכה להיות מאוזנת. זאת אומרת שבן אדם שיש לו רק חלומות, mm -hmm. הם לא יירקמו לעולם במציאות, אם הוא לא יעשה תוכנית עסקית ומודל עסקי, והוא לא יתכנן ויסיר את כל הנעלמים ויראה את הדבר הזה ממש מוחשים מול העיניים שלו. כשהוא יראה את זה שזה מוחשי והכל יהיה ברור לו, כולל כמה הוא צריך לשים על המוצר הזה ואיך זה, אתה לא יודע, התהליך. כולל אין להם דברים, איך אומרים לחלוטין, נכון, אז איפה ה... הרוח? אז הרוח זה האמונה וזה ההבנה אם זה יכול להתהדק לכדי מציאות. כי בן אדם שהוא אה, אה, מעשי, אחד הדברים שהם מעשים, זאת אומרת, שהוא שבט... יותר מעשי מרוחני, כן. אז הוא תמיד ימצא את הכשלים. הוא תמיד ימצא איפה זה ידפק לו, איפה זה לא יעבוד לו, איפה זה יהיה פחות כדאי. כן, זה אכלו לשעתו לי, כן. לעומת אוקיי. בן אדם רוחני, אוקיי. שכל כל דבר שתגיד לו, הנה פה יש תקלה, הוא יגיד לך, לא בעיה, אני אמצא פתרון, אני אבוא, אני אביא, אני אעשה, כאילו, הוא לא, שום דבר לא שם לו מקלות בגלגלים, הוא תמיד גם יהיה עם הרוח מלאת התשוקה, מלאת העוז ומלאת כן. ה... אתה יודע, אמונה בעצמי. אני הסתכלתי באתר שלך, את יודעת, כי בתורת הנמר לא התכוננת כי שלא נחמת. אמרתי, היום פוגש שלי רום, אני אלמד אליה, קראתי. כל הכבוד לך, אני חייב לומר שאת, מה שאת עושה, את מקצוענית, את מעמיקה, את הולכת אמיתי, הולכת מכל הכיוונים, ויש שם עומק ורוחב בנושא שלך, של אסטרולוגיה. נכון. אז בואו נחבר את זה לאסטרולוגיה, כי בכיוון הרוחני יש אין סוף כיוונים רוחניות, תפיסות שונות. בואי נשמע ממך, כאסטרולוגית. מה, את אומרת המפה, בן אדם אמר הוא מתכנן, תכנון נכון. זה עניין אה, חומרי לחלוטין. נכון. משאבים, תקציבים, לוחות זמנים, את מדברת על מפה אחרת. נכון. מפה אסטרולוגיה אחרת. ספרי לנו איך זה עוזר לאנשי הייטק. תראה, בעיקרון כל בן אדם שהגיע לעולם הזה, יש לו אה, מפה, שהמפה זה כמו מצבר אנרגטי. המצבר האנרגטי שלך הוא בעצם אומר מה היסוד החזק שלך, באיפה אתה טוב, וגם מה היסוד החלש שלך, זאת אומרת, במה אתה פחות טוב. למשל בתפיסה הרוחנית שלי כשאני עושה מפה אני יודעת שאם אתה מחפש נניח זוגיות אז עדיף לך להתחבר לבן אדם שמביא לך את היסוד החסר את היסוד שמשלים אותך ואז תן דוגמא איזה יסוד יש לי ומה חסר אצלך זה מאוד לא לא דווקא אצלי אני אומר שתני דוגמא כן למשל בן אדם רוחני בן אדם רוחני שיש לו המון זאת אומרת ויז'נים וכל בוקר הוא קם עם מלא. הוא רואה את זה, והוא רואה את זה mm. בעיני רוחו והכול, ואז מגיע למחרת, הוא צריך להרים את הפרויקט, אה, חסר לו לא נניח אדמה, אז הוא אה, לא יודע להביא את זה ברמה הפרקטית, למחרת הוא אין קם... אין לא לו יכולת ביצוע, הוא האיש בעל החזון, ביצוע. הוא בדיוק. חייב להצטוות עם מישהו שרואה לבצע. כן, מלבצע. ואתה דיברת על הקוסמת כן, מקודם, אחת. ואני מניחה שהקוסמת, איזה מזל לי, קוסמת. אריה. גם היא אריה? כן, <laughs> ויש פתגם <laughs> במקורות שאומרים, <laughs> אין מקום לשני הרעיונות באות באותו סוגר. <laughs> <laughs> ואנחנו הוכחנו ההפך. אנחנו ביחד... שלא תשמע, דו. כי היא לא אוהבת שאני אומר את זה, כי אז מגלים בת כמה היא פחות או יותר. לא אני צריך, תגיד. אנחנו בעד 50 שנה. אה, וואו. 50 שנה, ומתוכם 40 שנה, 24 אני, על 7. אני מאוד... שלי 24 על 7. זה מאוד יפה הרבה? שזה קודם כל okay. מודל okay. Uh, של פאוור קאפל, mm -hmm. ואני בטוחה שלא לא ראיתי את המפה שלה, אבל אחרי שראיתי את שלך, שהיא משלמה לך את היסוד החסר, והיסוד החסר אצלך זה דווקא אדמה. אתה בן אדם מאוד רוחני, אתה המון המון רוח. והיא, אני מניחה, תמיד תגיד לך, רגע, בלי, אבל איך עכשיו עושים עכשיו את זה בפרקטי? <laughs> אני חושב שאת צודקת, את <laughs> צודקת. נכון, כי יש חלוקת עבודה. אם שיהיה נעשה אותו דבר, לא יצא כלום. לגמרי. לכן, אז... אני האיש של החזון, ואיש של הביצוע, עובדים יחד נהדר. ל... אז בדיוק. זה לא אומר שהיא אז... לא יכולה להיות בנת החזון ואני הביצוע. אבל זאת... בכל רגע, חלוקת עבודה. זאת אומרת, שככה גם אנחנו מסתכלים על מפה, אנחנו רואים מה האנרגיה שקיימת בתוך המפה שלך, ואיך אתה יכול לשמש בזה כ... כחומר גלם <laughs> ביד היוצר <laughs> האנושי. הוא אתה יודע, את אנשי, בוא נדבר על אנשי הייטק, הם אנשים חייבים להיות דאון טו ארת, נכון, מה שהיה באנגלית, כי זה לא יעבוד להם, תכנות זה מטריאל לחלוטין, חומר מלבד, אם הוא לא יתכנת את הפקודות נכון, נכון, אני אומר מתכנת, זה אומר שאני בשנות ה-60 תכנת היום, זה לא אומרים, זה מפתח, זה הרבה יותר טוב, developer, זה נשמע, את יודעת, מכבסת המילים, אז המתכנתים המפתחים האלה, אם לא כתבו את הקוד, על קוצו של יוד, כלומר הפסיק אינו במקום, התוכנה לא עובדת. אז אתה... איך עכשיו הם צריכים לבוא עם הצד אז, הרוחני? אז נכון שיש גם את אנשי ה-QA? כן. אנשים שבאים ובודקים תוכנה? בהחלט. במקרה אחותי, uh, QA mm -hmm. אלופה. ו... ואנחנו צריכים, ה-QA בא ובודק את התוכנה, זה בדיוק הבן אדם שמשלים. זאת אומרת ש... אבל הוא גם לא רוחני, נכון, הוא חייב לבדוק את זה, איך הוא אומר לחלוטין. נכון. הוא צריך לגלות את הפסיק שחסר. אבל, אבל אתה מכיר, תחשוב שאם אנחנו היינו בעולם הזה ולכל ה... כל התוכנות שהיינו ממציאים, לא היה להם שום מעוף, כולם היו נראים אותו דבר. איזה עולם היה? עולם משעמם. כן, מעוף ברור. זאת אומרת שאנחנו ממציאים כל רגע, בן אדם ממציא משהו, יש לו רעיון גדול. אני יכולה להגיד לך כמישהי שהיו לה הרבה רעיונות, ואתה צריך להעז, להעז לעוף גבוה. ובאמת, אני דווקא גיליתי שאנשי ההייטק הם כאלה שעפים מאוד גבוה, ודווקא קשה להם. אני אני אתקן אותך מהמקום כן. שלי מהעיניים בבקשה. שלי זאת אומרת שאנשי ההייטק הם דווקא כאלה שעפים ומישהו צריך להוריד אותם ולתכנן להם ולבוא ולהגיד להם אוקיי כמה כסף יש לכם אה, כמה זמן תוך כמה זמן אתם רוצים לעשות את זה אה, מה האסטרטגיה מכל הבחינות ולבנות ממש מפת אה, אה, תהליך פרוסס. Uh, ו... כל זה בעולם החומרי לחלוטין. נכון, אבל אני אומרת לך ש... אין הייטק, בן אדם שעושה לבד משהו, סליחה. אז אני אומרת שכח, לך שהיזמים... תמיד יש צוות, יש יזם. נכון. שהוא מביא את הוויז'ן, את החזון, ויש אחד שיודע למכור אבל אותו. אבל אתה יודע ששירו... כמה ויש... יש... אחד שיודע לנהל את זה, להביא את הכסף. נכון, אבל יש מלא... עדיין חומרי. אבל יש מלא אנשים שיש להם יזמות בראש, כאילו mm -hmm. רעיונות בראש, והם לא יודעים להביא את זה שם. לכדי ביצוע. אז זה חלוקת תפקידים. בכל עסק אתה לא עסקים עושה לבד. וכמה עס אם אנחנו מסתכלים גם על, ה... על... על ה... מדגל מדינת ישראל, שהוא מורכב ממגן דוד. לא הרבה יודעים, זה שילוב של משולש הרוח ומשולש החומר. איפה הספר מש... שנתתי לך? תסתכלי. אה, הנה, נכון, מה, מה כתוב? מ... ספר, אני אומר, הנה, מגן אוקיי, דוד. אוקיי, אז המגן דוד, המשולש העליון, זה אה, משולש הרוח, משם בא הרעיון. אבל אנחנו צריכים להיות מאוד מדויקים, זאת אומרת שהשלווי צלעות צריך להיות מאוד מדויק כשהחומר ירד בדיוק שלו, ממש לפי תהליך מאוד מאוד מדויק, כדי שהוא יבוא, שהמוצר לא יהיה זליגות בזונות אנרגטית, <אח> וגם זה שאתה חושב על רעיון. עכשיו אני קמה בבוקר ואני אומרת, אני רוצה להמציא מכונית שאין בה דלק. כן. אתה לא צריך לספר לך כמה... זמן לוקח עד שזה מביא את זה לכדי ה... זה אמירה, זה לא קשור לכלום, זה סתם, הוא אמר. בלה בלה. לא, לא בלה בלה. אנחנו דווקא בחודש, אלה. לא בלה, הוא אמר, אני רוצה מוכן... דרך אגב, בזמן מלחמת העולם השנייה, שהבריטים היו בנסיגה כללית, כי לא היה להם דלק להביא לשדה הקרב, אמרו לצ'רצ'יל, תשמע, יש יהודי אחד עם צי טנק שנוסע על מים, ומים לא היה חסר, אמרו לו, יאללה, תביא לו אותו מיד. קראו ליהודי, הגיע איזה יוג קטן, אומר לו, צ'רצ'י, אתה המצאת מכונית שנוסעת על דלק, בלי דלק, אלא על מים? הוא אומר, בטח, איך אתה עושה את זה? הוא אומר, מה הבעיה? אתה לוקח גלולה, זורק בתוך הממלא מים, זורק בטנק וזה נוסע, אומר, ומה מהגלולה? את זה אתה תפתח. אני הבאת רק את הרעיון. בקיצור, זה הסיפור אצל להגיד, יש עולם החומר ויש עולם הרוח. בדיוק. בהייטק אינם קשורים בחלוטין. אינם קשורים. אתה יודע שהיהודים הם לרוב אנשי רוח. הם אנשי ויז'ן, אנ Um, אבל זה מאוד חשוב שבאמת אנחנו ניצור תוכנית שלמה שתביא אותנו לכדי ביצוע, ואתה יודע, האנשים נשברים בדרך. ברור. וזה גם חלק מהרוח. כן. אני לא מכירה... מה שאת אומרת, ברשותך, אני בכוונה קצת מקשה עלייך, כדי שתדע מיקה, אחרי יעזבו אותנו הפודקאסט, יחזרו למקום אחר. אני אוהבת. מה שאת אומרת זה מוטיבציה, זה מוטיבציה. לא, זה לא רק מוטיבציה. לא, אמרתי רק, אמרתי זה מוטיבציה בראש ובראשונה, מוטיבציה, אתה אומר, תעבוד בצוות, אל תוותר, אני אומר, בחיים אינו מוותר. לעצמו, להחרים על הכל כך, זה הכבוד שלך, לך על זה, זה מתאים לי. לא, בדרך כלל אנשים לא מוותרים להחרים על כלום, לעצמם על הכל. הוא מאחר, הוא מפגר, הוא לומד על הדברים שלו. אז אנחנו מדברים על המוטיבציה, פה הצד הרוחני, מה שאת אומרת, הוא מוטיב, הוא לא קשור מפה, לא צריך אסטרול תובנות זה תובנות של החיים. תראה כמה אנשים אתה מכיר כן. שקמים בבוקר וצריכים לעשות אה, אה, עסק אה, וזה משהו שהם מכירים ויודעים טוב ואתה אומר להם בואו תעשו תוכנית עסקית והם מסתכלים עליך בחצי גבה ואומרים מה תוכנית עסקית. כי הוא לא יודע לעשות תוכנית עסקית? לא לא רק בגלל שהוא אומר אני יודע את זה. זה משהו בוקר? שאני יודע זה משהו שאני אה, עושה אותו כבר אתה יודע מה שנקרא דרך ה... כן. בראש אני יכול לראות איזה כבר מתרחש וקורה. ואני אומרת דווקא הפוך על... זאת אומרת, מה שאת אמרת מכתוב, לא כתוב, לא חשוב. אל תגיד לי מקריא את רונית איסית, את הכתוב. כתוב ואני יכול לבדוק. שוב חזרנו על עולם המדיד. אם זה כתוב ואני יכול לבדוק, נכנס לאקסל. אז במפה אנחנו יכולים לראות מה היכולות שלך, איפה הכוח שלך, איפה החולשה שלך, זאת אומרת, איפה אתה צריך מישהו שיעזור לך. מתי מבחינת לוחות זמנים כדאי לעלות עם המוצר החדש? כמה זמן כדאי... אז זה כל זה במפה. כן. אז זה פתרון אידיאלי. אני שולח אליך מחר את כל ה אלפים חברים שלי הסטארט-אפיסטים, לא בחברות המורגנות, יעמדו אצל בתור, תני לו כל המפה, והוא זוכה. יש לי שאלה, אני... תגידי. לא, אבל בסדר. את, בכיף, מה זה עושים פה? את מומחית בתחום שלך, נכון? נכון. של מה קריאת המפה, העתיד, אסטרולוגיה. בצנאות תגיד, כן. כן, ודאי, רק שנינו פה ויש מישהו אחר שהוא גם עוסק בתחום הזה. אם אני הולך אלייך, mm -hmm. עם המצב שלי הנוכחי, במצב הנוכחי, והולך אליו ואני אקבל אותן תשובות. תראה, מבחינת המבנה של המפה שלך, הוא יהיה אותו מבנה ויהיו אותם אלמנטים, הקריאה, איזה מומחיות. מתכוון, כן, כן. כל אחד יראה את זה טיפה שונה. זאת אומרת שאני יכולה להגיד לך עליי, וזה גם משהו שאנשים תמיד חוזרים על עצמם ואומרים את זה, אני, כשמגיע אליי בן אדם, מעבר לזה שאני אומרת לו את הדברים וקוראת את המפה בצורה מאוד מדויקת, אני תמיד מפיחה תקווה ורוח חיובית ואופטימיות כשאני רואה מפה. יש אנשים שמגיעים אליי, נכון, יש לי מפה גרועה? זה אחד הדברים, באמת, כאילו... אני אומר, אוקיי, את גם מדברת על הפסיכולוגיה החיובית, מוטיבציה. זה לאו דווקא פסיכולוגיה. למה לא תגידי כן, בכיף, זה גם... תראי לעצמך אנשי הפסיכולוגיה החיובית, אחרי ששברו את כל המסורת הפסיכולוגיה הקודמת. שעסקה בבעיות הולכים בקטע שלה? אני יכולה להגיד לך שיש אנשים שמתיישבים אצלי והדבר הראשון שאני עושה להם זה לתת להם מכת קראטה. <laughs> <laughs> כן. בלשוננו. <laughs> תסבירי. זאת אומרת שכשבן אדם אה, נמצא בחיים שלו והוא בלופים, הולך בלופים, לופים, לופים, נניח סתם דוגמה. האם אה, אני, עכשיו אני אלך איתך על תחום אחר נניח, לא עסקים. אה, <laughs> יש משהו שחוזר על עצמו, מישהו שמאוהב במישהי ושנים על גבי שנים מחכה לה וחושב שאולי היא תבוא יום אחד. אז מתישהו אתה צריך להרפות כי זה לא יעבוד, אז תחתוך. אה, ואותו דבר בעסקים, זאת אומרת, אם אתה רואה שהדברים לא זורמים, ולא כי היקום תמיד עוזר לנו, שולח לנו דברים, זה שולח לנו מתנות. מה זה היקום? מי זה היקום? היקום זה מתאנה, האנרגיה, התכוון, זה, זה, זרימה זה זרימה אנרגטית, זה זרימה אנרגטית, אוקיי? תחשוב שבכל חודש, אנחנו נמצאים עכשיו בחודש הקשת, וחודש הקשת הוא חודש מדהים, כי, כי הוא באמת נוטע. את האמונה ומחבר אותנו לזרם אנרגטי של אופטימיות, שמחה, לימודים, התחדשות, ואין את זה בכל חודש. זה, זה חודש מאוד מיוחד, הוא דווקא, הוא נושק ל, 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 לחודש אגדי. אני מזל אריה, ואמרו לי באופק יש לי מזל חמור, מה אני אעשה עם זה? זה אגדי, הנה ראיתי, okay. האופק <laughs> שלך הוא גדי. האופק שלך הוא גדי <אופק אוגדי> <אוג> הוא לא חמור, <אוג> יש הבדל, <אוג> ו, ודווקא דרך האופק זה המקום היחיד שמגביא את האדמה. זאת אומרת שכשאתה אומר אדמה, זה לא כמו, זאת אומרת, יש אוקטבות גם לאדמה, יש אדמה נמוכה ויש אדמה גבוהה. כשאני מסתכלת על האדמה שלך, היא אדמה גבוהה, זאת אומרת, אתה רואה כבר את המבנה הארגוני, לא רק את ה... בוא נשים את הלבנים הראשונות. כי אתה רואה כבר קדימה, עשר צעדים, כאילו חזון עתידי, וזה, וזה משהו שהוא חשוב. אבל בוא נחזור רגע למה שאמרתי מבחינת חודשים. מבקשה. כל חודש, מבחינת תהליך התפתחותי יש לו כוח ויש לו המון משמעות למה אנחנו נעשה בכל חודש. זאת אומרת, אני צריך לשלוח אותם אלייך ואת תגיד לה מתי להתחיל, ולא להתחיל היום לחכות חצי שנה קדימה, כי המועד שלהם לא מתאים, כי מרקור בנסיגה, לא, קודם כל המרקור בנסיגה זה שאלה מצוינת. מרקור בנסיגה זה דווקא brain storming, זאת אומרת שהמוח עובד. בצורה יותר מהירה, ולמה כי מרקורי קרוב לשמש. אז יש אנשים, ותסכים איתי, שכשהמוח שלהם פועל מהיר מדי, אז הם, זה לא טוב להם. ויש אנשים שכשכל התהליך המוחי עובד מאוד מאוד מהר, אז הם מזניקים את עצמם, הם, הם יכולים לה, להעז נניח להשקיע השקעות, הם לא חושבים יותר מדי, תחשוב, רגע, רגע, מגרד בראש, לעשות, לא לעשות. לא. אז כמרקורי נמצא בנסיגה, מרקורי קרוב לשמש, ואז הוא דוחף אותנו מאוד לפעולה, ואז גם יכולים להיות לצוץ גם טעויות. בן אדם, הסטארטאפיסט, אין לו מושג מזה, הוא לא יודע מי זה מרקורי, הוא לא קיבל פרס נובל. בסדר, אבל עכשיו... ידעת לקרוא בואי ניקח כמה מגדולי הייטק בארץ ובעולם, אני מכיר אותם אישית. בחיים לא הייתי עצום מפה אסטרולוגית. אבל יש להם את זה בדין דנ"א פנימית. לא הלכו לאסטרולוג. מאיפה אתה יודע? ש... אני מדבר איתם, 아, אני יודע. Okay. ואנשים שונים, עשו דברים שונים, דבר והיפוכו, חלק הצליח, חלק לא הצליח. והאלמנט הכי גדול, תשאלי, כל הייטקיסט, הכי גדול בארץ ובעולם, כל אלה שמצליחים זמן רב, ש... מה האלמנט הכי חשוב? מזל. אז מזל, המזל, אם יש לך 아, מזל או לא אין לך מזל, תקשיב. אז זה באסטרולוגיה, במפה. מזל, כן, מבחינתי. כן. תשאל אותי מה זה מזל. מה זה מזל? מזל זה, זה בעצם היכולת של האדם להגיע לעולם הזה ולעשות את הדבר שהוא נועד לעשות אותו. תח, תחשוב שיש המון אנשים בעולם הזה שבאו לעשות משהו מאוד, אפילו לא גדול מאוד, לא משנה, זה לא חייב להיות גדול מאוד. באו לעשות משהו גדול, ואז פתאום הוא מתאהב באיזה פיליפינית והולך לפיל, לפיליפינים. כן. זאת אומרת, המיקוד האנרגטי בדבר שבאת לעשות פה, הוא מאוד מאוד חשוב, ואם אתה תעשה אותו, אתה תקבל את כל הדחיפה האנרגטית בעולם. זאת אומרת שכשאתה נניח חשבת או חלמת על איזה רעיון, אם אתה אה, אה, מתחיל את זה, ופתאום אתה רואה שאתה מקבל כסף בדואר, אתה, אה, כל, אתה פוגש את האנשים הנכונים, כל המסלול בעצם מכוון אותך למקום הזה, סימן שזה מה שאת שבאת אומרת, לעשות. הנה סטארטאפיסט, מישהו שמתארגן בעסקים בהייטק, ולא הלך לו בכיוון שהוא רצה, הוא mm -hmm. רואה שהוא... בצד, לא מתקדם, הוא צריך תה לייך, במקום להתייעץ לש... עם מומחי שיווק, שיכול להגיד לו, פנית בדרך לא נכונה ללקוחות, תלך ללקוחות אחרים, אני... תשנה את הגישה. זה מה שאת אומרת? לא, אני אגיד לך משהו. כן. אני קודם כל מאוד מאמינה שבן אדם רוצה לעשות משהו גדול בחיים שלו, אל ת... ת... תלך עם, ה... עם הפנימיות שלך, אבל כן, מבחינת מומחים, כדאי ללכת או... ולהתייעץ עם מומחים המתאימים, אבל כן, אני, התפקיד שלי בתוך המערכת, זה שילוב בין רוח לחומר, זה אומר לדייק את הבן אדם מבחינת המסלול כן, שלו. נראה, דייק, דייק, לדייק, דייק, כן, אני אומרת כנראה לדייק, לדייק הכל, דייק כל היום. כן, לא, כן, מד... כי תקשיב, כי תחשוב שבן אדם רוצה להרים עכשיו איזה פרויקט, והוא רוצה להגיע לאן שהוא, ובדרך הוא אוסף מלא מלא דברים אחרים שלא קשורים בכלל. זה טבעי, הוא הולך ברחוב, טוב. הכל נופל עליו, <laughs> הוא יודע את מה לסלק, מה לא... אתה אומר גם מתוך טעויות גודלים. ברור. כן, אבל, אבל לבנות את האסטרטגיה האנרגטית... כמה סטארטאפיסטים... כמה סטארטאפ הרבה, באמת הרבה. מה זה הרבה? הרבה זה ערש בית ה', מספרים. <laughs> זה הרבה זה ברוחניות, <laughs> הרבה. אני לא סופרת, <laughs> <הרבה>. <laughs> לא סופרת, אבל, אבל uh, יש אנשים הייטקיסטים וסטרטאפיסטים שמגיעים אליי בבסיס קבוע ומתייעצים איתי, <laughs> ואני עוזרת חברה, להם מאוד. שיש להם חברה, ויש להם תפקיד כן, בחברה, כן, כן. והם באים אליך להתייעצות. בחיי, כן. זה כמו נוחי דנקנר. <laughs> חבל שלא הבאתי, יש לי אחת כזאת. תראי <laughs> איזה חיוך מתפרס שאלך. על פנייך, אבל שהם לא רואים. לא, אבל זה אמיתי, זה נכון. אני לא אמרתי שזה כי אני בן אד מספרים. בן אדם שהוא אסטרולוג, נוחי דנקנר הלך אסטרולוג, לפרגן, את זוכרת? זורקים שם נרות, זה אותו דבר. הוא הלך לפרגן. כל זמן שהלך לו, אני לא הפרגן. לא את, לא את, אני אומר, הוא הלך לפרגן. כל מיני, מעלה יועצים, מהצד הרוחני הוא שם אותם גם. ברגע שהתפרקה החבילה, אין לו יועצים, אין לו, כאילו שהם בצור. סוהר. זה הופיע במפה שלו? לא, זה מעניין אותי. קודם כל כן. קודם כל כן. אם נוחי דנק כשהוא הלך להיפרגן, הלכתי איתו שם לזרוק נרות. תתפלא, אני אמרתי להרבה מאוד אנשים, כן, אני לא משתמשת במושגים האלה, אתה טיפול, אני מכוונת בן אדם, אני אסביר. כשבן אדם, אתה יודע, דוגמה, דוגמאות, יש הרבה דוגמאות, אבל נניח בן אדם נהיה במקום, נמצא במקום מאוד מאוד יאיר, והוא מנסה להשיג משהו, והוא נכנס באמת לאיזשהו לופ מתוך האגו של עצמו, והוא לא מבין שזה כבר מה שנקרא, Uh, עבד על כאילו זה כבר כבר מזמן לא עובד. אתה יודע, להחזיק נניח משהו כמו קבוצה של uh, עיתון, אוקיי? והעיתון כבר לא עובד, די, כמה אנשים כבר קוראים עיתון ועדיין ממשיכים ועדיין כאילו אז תתפתחו אותה, תתקדמו. סדר, אז אותה. לא, אז הטעות הזאת היא היא אתה משלם עליה. כן אבל היא לא באה מהמפה האסטרולוגית לא... שלו אני רוצה להגיד לך את זה בואי נגיד אחרת. את אומרת לקרוא אני קוראת וזה למה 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 למ מבחינת כן. מקומות, גם מבחינת איפה כדאי לו להיות ואיפה לא כדאי לו להיות, והאם ה... אה, תקשיב, אתה יודע, כשבן אדם פותח עסק, אה, ואתה שואל אותו את השאלות הנכונות, הוא פתאום יכול לגרד בראש ולהגיד, וואלה, זה לא באמת מה שנכון לעשות. כל יועץ נכון? עסקי. נכון? אז ששולח משרדי הכלכלה יעזור לך, כי הוא מכיר את השוק שלו גם. אני גם יועצת עסקית וגם יועצת רוחנית, ותשאל למה. למה? בגלל שיש לי בהיסטוריה שלי, גם בניתי עסקים, אבל אתה יודע, זה לא בא מה... זה לא בא מה... אתה יודע, מהניסיון שלי. כי הניסיון שלי באמת זה לראות מפה, כשבן אדם מגיע אליי, ולהסתכל את המבנה האנרגטי של הבן אדם, כולל מה שהוא בא לעשות מבחינת צעיר התפתחות, ולהגיד, אוקיי, okay. זה חלק מהפס שלך, זה חלק מהדרך שלך, או שאתה, מה שנקרא, זולג, או שכדאי שתעשה את זה, אתה יודע, כדאי שתעשה את זה, נניח קצת יותר קטן, או קצת יותר תלך לכיוון הטכנולוגי, או קצת... המון דברים שאנשים שלי, לא חולמים עליהם. שלי, וזה... הבנתי מה שאמרת. בסדר. <laughs> <laughs> אני שואל אותך עכשיו, כמו שאת קוראת ומדייקת, שאת אומרת את זה, אם אני שולח אותם לאנשים שעוסקים בכוחות רוחניים אחרים, או בטרנדים רוחניים אחרים, זה יעבוד להם, בעיקר זה קלאסי, אם קוראים זה קוראים בקפה, קודם קוראים בתה, קוראים בקפה, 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 קוראים הוא מקבל אותן תוצאות שלך, אותן הכוונות אז, שלך. אז, אז אמרתי שלא, ובאמת שלא, זה באמת עניין של אנרגיה, אנרגיה ולמי אני מתחבר. אני לא אלך לבן אנרגיה. אדם, זה לא שאני לא אלך לבן אדם שאני לא מתחברת, אבל באמת זה מה אתה רוצה להשיג. מה אתה רוצה להשיג? כי, אתה את, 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 את יודע, לקרוא מפה זה עניין של יכולת כישרון. אמ�, אני חושבת שהש, שמה שאני עושה היום, ו, ואני באמת, באמת בצניעותי אומרת לך שהשילוב של הרוח והחומר אה, הוא, הוא משהו שאני יודעת אה, לראות אותו ולכוון אנשים בצורה מהירה וברורה למה הם אמורים לעשות ואיך הם... זה מהירה, שמה, ואיך מהירה. הם, זה מעולם הרוח, לא מעולם החומר, מה זה מהירה? זה אומר שלא להתערבב, לא, לא, אתה יודע, להיכנס איתך ללופים ולהתחיל ללכת איתך סחור סחור, תקשיב, זה ככה, זה ככה, אלא ממש... לבוא ולהגיד לך את זה בצורה חותכת ומהירה, אה, מה, איפה אתה טועה ואיפה אתה צריך אה, אה, לזוז או, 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 או להמשיך בכל הכוח בדבר הזה. אני נותנת לך גם המון המון טיפים אה, שנותנים לך את ההכוונה בדרך הנכונה תראה. שלך. אוקיי, okay. mm -hmm. אז אני מציע, בואי נרד ישר ל... למפה תורד. שלי, כן, כן, יאללה, קדימה. תראה, כשאני מסתכלת על המפה שלך, Uh, אני רואה שאתה מזל אריה ויש לך uh, פלוטו ושבתאי ומזל אריה זה אומר שאתה בן אדם מאוד כוחני עם המון המון כוח. אחד הדברים המאוד חזקים אצלך זה שכשאתה נכנס לחדר או למקום האנרגיה שלך בעצם משתלטת על המקום משתלטת על זה זאת אומרת שאף אחד לא יכול להתווכח איתך או להגיד uh, לערער על העוצמה שלך נקרא לזה ככה. עכשיו, זה המון המון ב, בעסקים, כי בן אדם שהוא עוצמתי והוא בא והוא אומר את, את ה-say שלו, אנשים מסביב לא, לא מתווכחים, כי כאילו אתה בא בביטחון, עם המון המון כריזמה. אה, אה, כריזמה זה משהו שהוא מאוד חזק אצלך. מצד שני, בגלל שיש פה שבתאי, זה אומר שאתה, אה, כמה שאתה נראה, אה, בן אדם שיש לו, אה, אה, אתה יודע, אני בניתי ועשיתי, כל דבר אתה בודק, ואתה, כמו שאמרת לפני שהגענו לכאן, הסתכלתי ביוטיוב, ראיתי mm -hmm. את אותך, <laughs> זאת אומרת <laughs> שאתה עושה עבודה מאחורי הקלעים. תורת אלמר לא התכוננת כי שלום הכנת. ביפה, פלוטו ושבתא יש להם כוח לשנות סדרי עולם, לשנות mm -hmm. דברים. זאת אומרת שאם כולם הלכו בכיו, בכיוון אחד, אתה תגיד, בוא נלך לכיוון אחר, והביטחון הזה להגיד לכולם, בואו נלך לכיוון אחר, זה אה, יכולת. אה, יחד עם זאת, יש לך פה ירח ויופיטר בעקרב, שאתה בן אדם מאוד עמוק. זה עומק אה, רגשי, זה גם עומק אה, של חקירה. זאת אומרת, שנניח אם אתה מחר רוצה לעשות איתי שותפות, אתה תדע עליי הכל תוך כמה שעות. אתה תפעיל את כל החקירות והחיישנים שלך וכל הדברים, זאת אומרת שכשאני אכנס לחדר, אתה כבר תדע עליי, כמו, כמו שאמרנו הכל. נפטון שנמצא אצלך ברום המפה זה אומר שיש לך המון המון יצירתיות והמון יכולת לדעת דברים שאנשים לא יודעים זאת אומרת שזה כמו זרם נתונים שמגיע אליך מלמעלה סוג של מתקשר. הרגשת פעם כמו מתקשר? כן. אוקיי. Okay. אני האמת שאני מסתכלת על הספרים שלך אז אני... אני אגב אני המצאתי ביטוי okay. שנקרא מאמנטו. <laughs> זה, <מה laughs> אני המצאתי מה אני עושה מאמנטו גם מאמן וגם מנטור. Okay. אוקיי. מנטור אומר לאנשים מה הם צריכים חוזקה, לעשות. ומה החוזקה הכי גדולה ו... שלך אתה יכול להגיד? לעזור לאנשים. באמת? כן. כן זה ה... כן, אני קורא לעצמי הנמר העוזר. אז אתה יודע שנמר עוזר, זה יסוד מים חזק. זאת אומרת שכשבן אדם עוזר, זה בן אדם שהמים זה אומר עזרה לאנשים, תמיכה, זה הצד היותר אמאי, אוקיי? אה, אז אני אמאי? לא, והצד היותר זכרי, זה הצד שאומר, אני מוביל, ואני הולך לעבוד, אז אני יודע שאני צריך להביא כסף, וכל מה שמעניין אותי זה לפרנס את הבית. אתה, בגלל שיש לך נפטון בראש, ברום המפה, אתה רוצה להביא את התורה ואת הידע שלך לא לבן אדם אחד ולא לשניים, אלא לרבים. זה נכון. להטביח אותם גם. שלי, מה את אומרת? איפה? תגידי דברים כאלה, לשיפור. לא נגיד איפה אני חרא דפוק, תגידי שיפור, יאללה. תראה, קודם כל יש לך מרס בתאומים, אתה יכול לדבר הרבה ו... Eh, לפעמים לאבד את זה זאת אומרת mm -hmm. שהמון פעמים בחיים שלך אתה מבזבז אנרגיה על דיבורים okay. פגשת מישהו דיברת שכחת את עצמך eh, וזה גם חלק מה, מהידע שלך מתקבל מזה שאתה מכיר הרבה אנשים מדבר עם הרבה אנשים ואתה אוסף מידע וגירויים פה אתה צריך לשים לב לא לבזבז המון המון אנרגיה. וראש הדרקון שלך נמצא גם בתאומים זאת אומרת שאתה צריך eh, החוזקה הכי גדולה שלך זה יחסי ציבור. זאת אומרת שאתה. בכל מקום בעולם מכיר מישהו שיכול לעזור לך, שיכול להביא לך תועלת, וגם תאומים זה תקשורת. Mm -hmm. זאת אומרת שבסופו של דבר אנשים ומחשבים זה גם באיזשהו מקום גם חברת תקשורת. הנה אנחנו יושבים פה, עושים... ברור. אה, זה, זה משהו שמעניין אותך... תקשורת בראשונה, ברור, אנחנו תקשורת, מקשרים בין אנשים להעברת הידע בפורמטים שונים. אז הנה, באונליין אז... ובפגישות, בכנסים, באחד על אחד. זה מזכיר לי, הרי כמו שיש את ההורוסקופ האירופאי היהודי, יש את ההורוסקופ, גלגל המזלות הסיני, נכון. שם זה מחזור של 12 שנים, נכון, אצלנו 12 חודשים. Mm -hmm. אז זה אותו דבר, אם את תלכי לסין, את תהיי שם גם אסטרולוגית מצליחה. האמת שזה לא כזה, אני דווקא מתעניינת גם ב, באסטרולוגיה הסינית, נניח נכון, אנחנו נכנסים עכשיו כן. לשנת העכבר, וזה, אתה יודע, עכברוש, וזה אומר שזה מחזור חדש שנפתח, זאת אומרת שאנחנו כן. מתחילים מההתחלה עכשיו, אחרי שסיימנו מחזור שלם. שהיה לי לך יותר משהו אישי, הזכרת לי משהו, אתם בשיטת... למה? אני, כשהגעתי לסין, הייתי בטוח שאני שנת הנמר. כי להם יש נמר. ברוסקופ שלנו אין נמר. יצא מכל חיות. אמרו, לא אתה שנת החזיר. אמרתי, מה? חזיר יהודי, אנחנו יודעים את זה, זה נראה לך לא מתאים, תדע לך. חזיר זה פגז, למה? זה מזל. וואי, זה מזל של מזליקו. זה נכון? את יודעת את זה? תראה, קודם כול, כן, קודם כל אני יודעת את זה. וגם כשמסתכלים במפה שלך, אז ונוס יושבת, על ציר הא, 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 האופק, יושבת ממש 180 מעלות על קו האופק, וזה אומר שכל מה שאתה רוצה להשיג בחיים, קודם כל הרבה מזל אתה מקבל מאשתך, אתה לא סתם קורא לה קוסמת, היא מביאה לך המון מזל. מאשר, <ודבר> מאשר. שני, <מאשר> ודבר <מאשר> שני, אולי היא מקשיבה לתוכנית, מאשר. ודבר שני, ונוס זה מגנט. זאת אומרת שכל דבר שאתה רוצה למגנט לחיים שלך, אתה רק חושב עליו, והוא מתמגנט אליך. אתה יש לך כוח מגנות מאוד מאוד חזק. הלוואי. <מאש> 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 זה ככה. Ee, רק, רק באמת כשראש דרקון בתאומים אתה צריך לשים לב לא לנסות למגנד דברים שהם גם לא רלוונטיים ולא ולא מעניינים אבל אני רוצה להגיד לך שהשנה הזאת היא עוד מעט ראש הדרקון עובר לתאומים וזו שנה מעולה בשבילך גם לתקשורת וגם לכל לש... מיני אה, דברים שקשורים ליוזמות אה, חדשות שקשורות לתקשורת אה, של חברות שמשתפות פעולה של אנשים שאין להם קשר ביניהם אבל אפשר ליצור משהו מעניין. Uh, אז, uh, אז זה, זה שנה מעולה, אבל תשים לב שאתה, ואני מניחה שזה דברים שקורים לך, זאת אומרת שאתה חושב על יוזמה, היא נראית לך מגניבה, ואז אתה מבזבז עליה הרבה אנרגיה, ובסוף אתה אומר, וואלה, לא רוצה. אבל לא, אלה לא החיים, בא לי. אם הייתי יודע מראש מה יצליח, אז היית אלוהים. אף אחד בחיים אינו יודע מה יצליח, ואי אפשר להבטיח ההצלחה. הצלחה. נכון. כל אלה שמאמין אותם אני יכול להבטיח לכם דבר אחד. שאני לא יכול להבטיח הצלחה. תגיד, אתה נכון יכול לא? להגיד על עצמך כן. שאתה נמהר? נמהר? כן. לא. <coughs> לא? אתה לא שקול? לא נמהר <coughs> ולא פריז, פזיז. כן, כן, כן. כי יש פה אני פשוט... אני נמרץ, נמרץ. רשי <coughs> תיבות שנמר, נמרץ, מתמיד ורעיונר, אבל אפשר גם נמהר. <coughs> כי כן. יש במפה מין שני כתבים כאלה, מצד אחד אתה מאוד שקול, ומצד שני אתה יכול לעשות החלטות עסקיות, עסקיות מהירות <coughs> בלילה. <coughs> <coughs> זאת אומרת, נניח לשבת בחדר ולהגיד, ולהגיד לך, מאני טיים, נו, אתה שם? אתה תשים. ו... תמיד אני מהיר. זה נכון? תמיד אני מהיר. Mm -hmm. ומהיר מאוד, mm -hmm. כי אני אומר שהאיטיות היא בעוכרינו, mm -hmm. אבל אני לא פזיז. יש הבדל בין מהיר ופזיז. זה יודע? פיקח וחכם. נכון. זה ש... ההבדל נכון, ביניהם. שהחכם לא נחלוץ מצרות שפיקח נחלץ. נכון, כי פיקח חושב מהר, מתרגם את זה למרות, וכמו שאתה אומר, אני חושבת שאחד הדברים שחשוב שאנשים ידעו, שאנחנו לומדים מטעויות. זאת אומרת שלעולם לא נדע אם לא נטעה, אבל מצד שני צריך כמה שפחות אה, לצמצם נעלמים, לצמצם אה, אפשרויות של, אה, של סיכונים. וכן אבל ללכת ולקחת יוזמה ולדחוף את עצמך, אבל להקיף את עצמך באנשים שיכולים להב... להביא אנרגיה שמשלימה אותך. אז עשינו סקר, מה יותר טוב מזה, רון קסלר שלנו, שהוא מלך הסקרים והרעיונות האלה, אמר, שאל היום, האם אתם מאמינים בין כל קוראי אנשים מחשבים, בין שילוב בין רוח ויזמות בעולם ההייטק. מה היו התוצאות לדעתך? אני חושבת שאנשים מאמינים ברוח, אתה יודע, יותר ויותר אנשים מאמינים ברוח. כן, אז אני אספר לך, ואת בטח תשמחי לדעת ש-60% אמרו כן, מאמינים בקשר בין יזמות ורוח בעולם ההייטק, ו-40% אמרו לא. אני חושב שזה פחות או יותר, אם היית שואלת אותי, הייתי אומר לך 90% אמרו לא. שואלת אותי, ואני כן איש רוחני. אז זה בדיוק העניין. אני רואה את האנשים סביבי שהם לא רוחניים בכלל, הם מעניינים אותם בכלל, תביא את תוצאות כאן ועכשיו, עזוב אותך עם בודה, ועזוב אותך עם טאוויזם, שאני רץ בהם, כן? אז לא רוצה לשמוע זן ולא כלום. אז אני רוצה להגיד וזה לך... וזה רוחניות מסוג אחר לגמרי, את יודעת. אני רוצה להגיד לך שיש חזרה לרוח בשנים האחרונות. אנשים <coughs> <coughs> מבינים מה זה רוח, כי כאילו... רוח זה לא ששנטיבנטי לך בקצים, רוח זה באמת להיות בן אדם שהוא חושב עם ההיגיון, רוח הרי זה אוויר, ואו בעיני האחרים, אני נתפס כרוחני, כי אני מדבר על נמרים ועל מטאפורות, ובספר נמר את רואה את זה, אז אני אומר להם, זו בחירה בחיים. זו דרכי לבחירה בחיים, ומה נועד אם בוחר? כי אני אחראי לבחירותיי. אם את תסתכלי פה על הקעקועים, הם השארבול ארוך, בזרוע ימין, יש לי פה נמר, שהיה שלי בגן החיות, נפטר, קוסמת, קנתה לי אותו מתנה, ופה כתוב אחריות. א', ב' שלכם, אחריות, ב' בחירה. אני אחראי לבחירותיי בחיים, ואני בוחר באחריות. Mm -hmm. את בחרת לעבור לעולם הזה, את בחרת, נכון? Mm -hmm. אמא שלך היבה אותך? לא, הכריחו אותך? לא. אז בחרנו, אז אנחנו אחראים לבחירותינו. איך אנחנו מתנהלים בחיים? באהבה ובאנרגיה. Mm -hmm. ואז קעקעתי באהבה את הלביאה, זה המודל הצד הנקבי של כל אדם, ואנרגיה זה אריה. Mm -hmm. זאת אומרת, אתה מתחיל את היום באנרגיה ואהבה. אין לך אנרגיה ואהבה, תישאר בבית. זה תורת תנמר ברגל אחת. כשהיום אני מרצה על תורת הנמר, אני אומר, אין לי שקפים, כי בהייטק תמיד מביאים איזו ערימה של 200 שקפים, את יודעת, בלי שקפים. אין לי שקפים, אני שקוף. הכל מקועקע על הגוף. הנה כל ההרצאה על הגוף. תפילת הנמר מקועקעת. אז אני לא יודע אם תקרא לזה רוחניות או לא, ובוא נשמע מה זה תפילת הנמר. זה באמת... כל בוקר הנמר מתעורר וקם, מחייך לעולם, מחבק את כולם, מתנתק דומם, מתפעל נפעם, ושואג בקול רם, אני חי וקיים. אז זה נראה לך רוחני או... זה רגשי. רגשי, זה, רגש, <laughs> נכון? על הכיפה? נכון? זה נכון. רגשי, תקשיב, אני חושבת שאפרופו מה שאמרת, אני רוצה לעזור לעולם. בן אדם שהרגש חשוב לו, והוא מודע לכוח של הרגש ולכוח של האהבה, כי אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר בלי אהבה, זה בן אדם שהוא רוחני, אבל הוא רוחני בצד הרגשי. זאת אומרת, אתה יודע, יש בן אדם הומני ויש בן אדם, אדם, אדם ריאלי. אתה יכול להגיד על עצמך שאתה ריאלי? לפי מה שקראתי פה בזה וזה, זה פחות ריאלי, זה יותר הומני. אני חושב שאני משלב בין שניהם. ברור. בכל מה... רגע. זה הכוח, כן. לחלב, לשלב בין שניהם, אבל כשהיית ילד, כן. מה היה יותר חזק אצלך? פעם ככה, פעם אחרת, כן. פסחתי בין הסעיפים, זו לכאורה הייתה הבעיה שלי, פתאום בגלל שאתה יכול גם פה, גם פה, הופך לי סרון, למה אתה לא מחליט. פעם החלטתי ככה, פעם החלטתי אחרת, זה כל היופי בחיים. אני כן, צודק. בחרתי, בחרתי. כן. נכון, לבחור ולבחור מהר זה, זה חשוב. אז אני אשאל אותך עוד שאלה. אני בסוף שואלת אותך. בבקשה. אה, לחתוך, אתה יודע? לחתוך מהר? מאוד. כן? כן. זה, זה עניין רציונלי, זה עניין של לחתוך, זה אוויר, זה לחתוך על החי, זה לא כולם יודעים מה בתורת הנמר זה נקרא T-Junction. Mm -hmm. מכירים? Mm -hmm. אני אומר שם, אתם מגיעים ב-T-Junction, נכון? Yeah. T-Junction, צומת T. Mm -hmm. T זה גם טייגר, לא סקוויר. סקוויר mm -hmm. זה ריבוע, T-Junction. כמו אותי באנגלית, נכון? הגעת לצומתי, את חייב לפנות או שמאלה או ימינה. להחליט. אני הולך איתה, לא הולך איתה. מה עושים רוב האנשים? נתקעים, לא מחליטים. הם תקועים בצומת. והמחיר של להיתקע בצומת הוא יותר גבוה מאשר אם פניתי ימינה וטעיתי, ואחרי זה תיקמתי שמאלה. רוב האנשים תקועים, תקועים בחיים. הם פוחדים להחליט. מה עשית בצבא? במצבה? הייתי במחשבים. זהו. כן. אה, זה כתוב? כן. כי... זה משם זה הגיע הכל, נכון? זאת אומרת, זה היה... המסלול, לא היה איזה מסלול, וזה היה תחילה, אף אחד לא ידע מה זה, כן. כן, זה היה... איתך על שנות ה-60, מתי לא נולדת עוד. ועניין אותך תמיד מחשבים וכל הנושא הזה? זה כאילו... עניין אותי מחשבים, כתבתי שירים, עד היום אני כותב, גם פה וגם שם. אבל אתה מבין שזה שני כתבים, לכתוב שירים ומחשבים. כן. כן, ולא. אתה אמרת מה זה אותו דבר. אבל תראה, אני יכולה להגיד לך פה משהו מעניין, כי גם אני כזו, כי גם יש לי את הצד ההומני וגם את הצד הריאלי, ואני חושבת שזה הקונץ, זה בעצם היכולת של בן אדם להגיע רחוק ולעשות דברים שאחרים לא עושים, זה שיש לו באישיות גם את הצד הזכרי וגם את הצד הנקבי. אנחנו בעצם מסכמים פה משהו, כאילו, המגן דוד הזה, שיש לי גם את היכולת הרוחנית וגם את היכולת ה... אדמתית המחוברת לקרקע זה בעצם החוכמה או אפילו נקרא לזה זה הקוד או זה המשוואה להגיע להצלחה כי אם חסר לך יסוד בצורה קיצונית. אז לא תצליח, לא תצליח, כן, הרי אלא אני... אם כן תביא בחיים, מישהו שישלים אותך. תצליח מאוזן, החיים זה איזון, לא בצד אחד בלבד, לא להיות רק, רק... רוחני או רק חומרי, דיבה הסכמנו שהחיים זה איזון, כן? נכון. נכון. אז תדע לך שאנחנו נמצאים בשנה, כן. אנחנו uh, נמצאים בשנה שהיא uh, שנת הגדי uh, uh, מבחינה אסטרולוגית, יש ליקויים בגדי, ציר גדי וסרטן, וזו שנה מאוד מאוד uh, חומרית דווקא. 2020? 20? לא, 2019, 19, אנחנו נכנסים כן. גם ל-2020 עד מאי 2020, זה אותה, אותה אנרגיה, כן. וזו אנרגיה יותר חומרית. אם תשים לב, נורא איטי עכשיו הכל מאוד מאוד איטי כי האנרגיה החומרית היא איטית היא לא זזה בצ... בצורה. נזכרתי מה קודם כמה זמן מה? אנשים מח... עד שהם מחליטים עד שהם סוגרים עסקאות עד שהם זזים. מה, שמת אבל לב זה לא קשור עכשיו זה תמיד אל תגידו את לא, זה אבל עכשיו. זה, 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 זה אנרגיה יותר חזקה עכשיו כן נגיד בוא תראה שבמאי בוא תראה שבמאי מרקור בנסיגה דווקא מתמרץ לימצת אותך. תגידי, מה זה אנרגיה שלי יקרתי מה זה אנרגיה המבוסס הכול צריך אנרגיה ואל תגידי, להעביר תנועות מה זה אנרגיה אני אומר לך אני רואה בן אדם בדקה אני יודע אם אנרגטי או לא. לא אנרגטי אתה, אתה אומר כן. uh, חיוני אבל, איזה אבל, איזה אבל זה סוג אנרגיה מריגיאני, איזה אנרגיה לא, לא, שנייה, סוג אנרגיה זה איזשהו כוח תראה אנרגיה בעיקרון לכל בכל תהליך יש תרשים זרימה של אנרגיה שאנחנו צריכים נניח לפרוץ עם אנרגיה של אש כי היא דוחפת אותנו קדימה אנחנו ממשיכים בסכלתנות עם אנרגיה של אוויר אחר כך אנחנו. מעצבים או מרגישים זה אנרגיה של מים ובסופו של זה דבר אנחנו מביאים, של מים נכון, אישה, זה, זה האנרגיה okay, okay. וה, והאנרגיה של אדמה זה ביצוע ברמת החומר. <laughs> האנרגיות הם, זה כמו צמאה אנרגטית, אנחנו טוב, משלבים אותם כל הזמן בתוך התהליכים וגם היא קיים בתוך האישיות שלנו. וכדי לר, לניח להגיע לתוצאות יותר טובות אנחנו שולטים באנרגיות או שולטים ביסודות. השולט ביסודות שולט בחייו וככל שאתה גודל יותר, מתפתח יותר, לומד יותר, אתה יכול לשלוט ביסודות ולשלוט בחיים שלך ולא, ולהצליח יותר. וגם להיות מסופק, אתה יודע, זה לא רק הצלחה, זה גם סיפוק. שלי הכירתי, תודה רבה, היה מאוד נעים להכיר אותך בפעם הראשונה ובטח יהיה לזה המשך, כי זה דרכם של אנשים, <אח> טוב, הולכים עוד. תודה רבה לכל המאזינים שהייתם איתנו עד עכשיו. שמי פלי הנמר, תודה רבה לשלי רום, שותפתי לשיחה המרתקת, וכיף היה להכיר אותך. <תודה> וכמובן, בתורת הנמר אומרים, תע... עבודה לא גמרת, טרם תודה אמרת. בוא נודה לאולפני ביזי, שאנחנו הקלטנו את הפרק הזה, ובשיתוף עם חברת אדיו, המשווקת את הפרסום בספוטיפיי, שאליו אנחנו מאזינים כל היום, וברדיו הדיגיטלי ופודקאסטים. ותאזינו לאנשים מחשבים ותצפו בנו בכל הפלטפורמות שלנו. זה ספוטיפיי, אייטיונס וגוגל פודקאסט, וכמובן באתר שלנו PCCOL. ביי, להתראות.